בורסה לייב, תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו לנושא הזה. כולם מדברים על בינה מלאכותית, אבל ייתכן שהאתגר הגדול של הארגונים מתחיל בכלל בכמויות המידע העצומות שנוצרות מדי שנה. אז איך מתמודדים עם ההצפה הזאת, והאם ה-AI הוא הפתרון או דווקא חלק מהבעיה? שלום לבלה יעקבי, מנכ"לית ומייסדת נוביליס. שלום, תודה שלום. שהגעת אלינו, בוקר טוב. אז אנחנו שומעים שכבר שנים יש המידע הולך ונערם כאן בכמויות. יכול להיות שזאת באמת הבעיה המרכזית, האתגר המרכזי של ההתמודדות עם AI. קודם כל, כן, זו בעיה, אחת מהבעיות המרכזיות, אבל בואי נבין את הממדים. כן. אנחנו כבר מדברים לא במונחים של שיטפון והצפה, אנחנו מדברים במונחים של צונאמי ואולטרה צונאמי. ואני אתן לך דוגמה רק שאנשים יבינו. אם בשנות ה-2000 גובה הגל של הצונאמי היה 1.1 סנטימטר, היום גובה הגל הוא 1.5 קילומטר. זה משהו שהוא... קודם כל, על איזה מידע אנחנו מדברים? איזה סוג של מידע? איזה סוג של מידע? תראי, עד לא מזמן, אני מדברת אפילו 15 שנה אחורה, סוג המידע שהיה לנו זה המידע שבני האנוש הזינו למערכות המחשוב. מה שלא הזנתי לא היה קיים. היום יש מערכות שבעצם מייצרות דאטה באופן טבעי ללא מגע יד אדם, כמו נתוני מיקום אפילו בווייז, כמו שעכשיו יעלה סרטון ליוטיוב ויש טרנסליישן, תרגום אוטומטי, ועוד הרבה מערכות נוספות, חיישנים של מכונות. הדאטה מיוצר היום לא רק על ידי בני אנוש, אלא על ידי מערכות, מכונות במקצבים לא הגיוניים. אוקיי, אז למה זאת בעיה בעצם, ההצפה הזאת? אם נשווה את זה לרגע, תאר לעצמך שיש לך מחסן שהיית מקבלת 10 קופסאות בשעה. היום את מקבלת מאות אלפי קופסאות בשעה למחסן, הן כבר נזרקות פנימה, אתה לא יודע איך לקטלג אותם ואיזה מדף לשים אותם, איך למצוא קופסה מסוימת. יש קושי היום להתמודד בתובנות שאפשר לקבל מהדאטה עם ההיקפים שמגיעים, ואתה מוצף, אתה תובע במקום להבין מה התובנה שאני יכול לקבל מאותו דאטה. זאת הבעיה העיקרית. זאת הבעיה העיקרית, אז איך בעצם מתמודדים עם זה? קודם כל, ואני אגיע לזה תכף, אבל הדבר הטבעי, יש AI. בואי נפעיל את ה-AI, את המודלים על הדאטה. אין שום בעיה. זה עושה בעיה. איפה זה עושה בעיה? בואו נדבר רגע על ארגון עסקי. נכון שבארגונים עסקיים לכולם יש לקוחות, אוקיי? אבל כשאני מגדירה לקוח פעיל, ואפילו באותו ארגון, לקוח פעיל בהנהלת חשבונות במערכת, זה לקוח שמוקם במערכת, יש לו מספר לקוח וכך הלאה. לקוח באותו ארגון, במחלקת השיווק, זה לקוח שהייתה לי אינטראקציה איתו בחצי שנה האחרונה. זה כבר הבדל גדול ותאומי. עכשיו, ברגע שאנחנו לא נהיה על אותו עמוד, אנחנו, המחלקות ומערכות המידע וה-AI, לא יהיה לנו את השכבה הסמנטית הזאת של הז'רגון העסקי, מה זה לקוח פעיל, למשל, את תקבלי בסופו של יום תוצאות לא מדויקות. לפעמים גם אומרים למשל ש-AI הוזה. למה הוא הוזה? כי אין לו את הקונטקסט האמיתי, הנכון, לאותו ארגון עסקי. את צריכה ליישר איתו קו. נכון, האמת שהוא פחות ופחות עוזב, וגם אם אומרים, לא מבקשים ממנו, אז הוא בודק את עצמו. טוב, לסיום, קודם כל, מה הטעויות הנפוצות שהמנכ"לים וההנהלות עושות היום? בואי נניח לרגע שהמנכ"לים וההנהלות הצליחו להגיע למצב של השכבה הסמנטית, ליישר קו, שה-AI וכל המערכות הטכנולוגיות הן מבינות את הז'רגון העסקי, מביאות את התובנה הרלוונטית, אבל היום מה שאני רואה בארגונים, שהתובנות האלה מופיעות בדשבורדים, בדוחות יפים ובגרפים. זה לא מספיק. אם אתה לוקח דאטה, הופך את זה רק לתובנה, זה נשאר שם. אני רוצה תוצאה עסקית. איך אני מייצרת את זה? כתוצאה מהתובנה אני פועלת. לדוגמה, אם הדאטה שלי, שיש לי, וה-AI יודע לזהות שעוד 48 שעות המכונת ייצור שלי הולכת לשבוק חיים, אני צריכה להפעיל מהתובנה הזאת את הטכנאים מבעוד מועד, את החלפים, לוודא שיש את החלף הנכון, ולפתור את הבעיה לפני שהיא קרתה, ולא להישאר רק ברמת הדשבורד. זה דבר שהוא קריטי. דאטה
תובנה, פעולה, תוצאה עסקית. זה מה שחשוב. אוקיי. טוב, ועכשיו באמת לסיום, מה אתם עושים בנבילוס? מה אנחנו עושים? קודם כל, אנחנו פועלים כבר שנים רבות מול ארגונים עסקיים גדולים, מורכבים, שחיים תחת רגולציה כבדה. דאטה זה גם נכס מאוד יקר להם, קחי תחום הבנקאות, מגזר הביטוח, ממשלה. דאטה זה נכס מאוד יקר. רגולציה מקשה מאוד להכניס יכולות של טכנולוגיות חדשות, להתחבר לצ'אט GPT, להתחבר לקלוד, זה לא עובד ככה. כן. אוקיי? ואנחנו בעצם היום עוזרים לארגונים להכניס טכנולוגיות חדשות בתוך המערכות המורכבות, המסורתיות, אם זה מיינפריים, אם זה מערכת שנבנתה לפני 20 שנה, יחד עם המערכת החדשנית יותר, איך לשפר את התהליכים העסקיים, איך לשלב יכולות AI, איך לנצל את התובנות שיש בדאטה, לטובת התוצאה העסקית. זאת עבודה לא קלה, אבל זה מאתגר. בטח מאוד מקל על אותם ארגונים. כן, עבודה משותפת, it takes for tango. בלה יעקבי, מנכ"לית ומייסדת של חברת הטכנולוגיה נוביליס, תודה רבה. תודה רבה.